שלו, את הקצה שלו. כן, אבל כל עוד יש קצה, אני נמצאת באותו מקום. לא, אבל אולי הקצה, אבל הקצה אומר, תראי, אני אין לי בעיה שתגידי שאין לך מטרה. מבחינתי תגידי, תקשיב, בסוף לא מעניין אותי יותר. אני בעדך, כאילו, אני לא בניגוד אינטרס. כן, זה לא קשור אליך, הבעיה שלי. כאילו, את כרגע במצב נתון, את כרגע במצב נתון, יש מצב נתון שאת מחפשת משהו. אני מבחינתי, תגידי, אני לא רוצה לחפש אותו, תגידי, אני רוצה לחפש אותו בקצב אחר, תגידי, אני רוצה לחפש אותו חלקית, מה שאת רוצה. כאילו, אני לא... כן, אתה לא אישו, זה אני מבחינתי. אני משתגעת בעצמי, וזהו. כן, אני רק מסביר לך את החוקיות, אני כאילו נותן לך להסתכל מבחוץ על התהליך שאת עוברת. את כאילו עוברת תהליך, ואני אומר לך, את רואה להסתכל מבחוץ, זאת משמעות התהליך. עכשיו, איך בן אדם יכול להגיע למצב שהוא יחווה סביעות רצון מושלמת בכל דבר, על ידי שאנחנו בודקים למה הוא לא חווה סביעות רצון בכל דבר. למה אתה לא חווה סביעות רצון מושלמת בכל דבר? כי דברים נראים בעיניך חסרים. אתה אומר, איך אני יכול לחוות סביעות רצון מושלמת בזה? הרי יש בזה חיסרון, יש בזה חיסרון, יש בזה חיסרון. זאת אומרת שאם לא היית חושב שיש בזה חיסרון, היית בעצם חווה סביעות רצון מוחלטת. אז אם לא הייתי חושבת שיש חיסרון, אני חושבת שהבעיה שלי, שאני חושבת שיש חיסרון דרך אגב, או במילים אחרות, או במילים אחרות. אם לא היית חושב שיש חיסרון בזה שיש חיסרון, אז לא היה חיסרון בזה שיש חיסרון. לדוגמה, אני חושב שבכל דבר בעולם יש חיסרון, ואני לא רואה בזה חיסרון. למה? כי אני מבין שמצד אחד תמיד יהיה חיסרון, מצד שני אין שום חיסרון. מהצד של האחד אין שום חיסרון. אין הבדל בכלל, בין יש אין. אז אם אין הבדל בין יש לאין, איך יהיה חיסרון? מהצד שיש הבדל בין יש לאין, אז מחויב שיהיה חיסרון. זאת החוקיות, אז גם יש חיסרון, וגם אין חיסרון, בו זמנית. וככה זה. אז יש חיסרון, מצד אחד זה מאוד רע שיש חיסרון, ואין לזה גם פתרון, כי יש חיסרון. מצד שני, גם אין בעיה, כי זה אחד, אז אין שאלה למה יש חיסרון. אבל אם אתה מבין את זה, אז אתה נמצא בשניהם. מה את מבינה? כאילו, אם זה סגור לך סופית, אם הדברים האלה סגורים לך, כאילו, 100%, 100%, את בטוח לך ב-100% שתמיד יהיה לך טוב ורע, ובטוח לך ב-100% שאין שום שאלה גם בו זמנית. כאילו, בטוח לך שזה יש וזה אין, ובטוח לך שלמרות שזה יש וזה אין, גם אין הבדל ביניהם. אם זה סגור לך, אז את בשני הצדדים תמיד. Okay. מה את מבינה? אני מבינה שאני כועסת על עצמי ושזה בסדר. אוקיי. Okay. אבל גם כשאת כועסת על עצמך וזה בסדר, עדיין את עושה דברים בנדון. לדוגמה, נגיד את רעבה. זה בסדר שאני רעבה, אבל אני מחפשת מזון. זה לא סותר. עכשיו, גם להיות זה, גם לפתור את הבעיה. מה אני מנסה בעצם לומר? אני מנסה לומר, מה שניסיתי לומר הרבה פעמים, מסביר עוד פעם. בן אדם מחפש משמעות מוחלטת. בן אדם אומר, אני רוצה למצוא את הדבר שכשיהיה לי אותו, אני יותר לא אחפש שום דבר. אני רוצה למצוא את הדבר שהוא לעולם לא ימאס עליי, שלעולם לא ישעמם אותי, שאף פעם לא עשה לי רע, שאני אוכל לאהוב אותם לא גבולות, וכו' וכו'. עכשיו, השאלה נשאלת, האם יש דבר כזה? והשאלה יותר נשאלת, האם צריך בכלל למצוא דבר כזה? אולי יש דרך להיפטר מהעניין. כן, להיפטר, אני לא רוצה דבר כזה. אז הוא עובד ככה, מהצד, עכשיו מה אני מנסה להסביר? אני מנסה להסביר שמי שיבדוק את הדברים האלה עד הקצה האחרון שלהם, כמו שאני עשיתי, אמרתי, אני חייב להיות בטוח 100%, יש שואל משמעות, חייב להיות סגור בכל הצדדים, את כל הבדיקות, כל האופציות. עכשיו אני אומר לך מה המסקנה, וכשאת בודק, אני נותן לך כיוון. עכשיו תבדקי, תראי שזה נכון, תגידי, הנה, אבל רק תראיתי זה נכון. עכשיו מה אני טוען? אני טוען שפה בעולם אין משמעות מוחלטת. כאילו, את מחפשת דבר שלא קיים, לא קיים, אין כזה. עכשיו, אני גם מביא לך אחר כך את הפתרון, איך לא לחפש את זה בכלל. עכשיו, מהצד שאת מחפשת, רוצה להיות מאושרת, זאת אומרת, מה הדבר שאני אעשה יהיה הכי טוב? אין כזה, לא היה כזה, ולא יהיה כזה. איזה החלטה הכי טובה אני צריכה לקבל? אין כזה, לא היה כזה, לא יהיה כזה. אני צריכה לצאת עם הבחור הזה או לא? אין לזה תשובה מוחלטת. אין דרך להחליט, כאילו אין אפשרות. תציא איתו, יהיה לך רע וגם טוב, ואם לא תציא איתו, יהיה לך גם רע וגם טוב. לא משנה מה תעשי, כאילו לא משנה.
ואם תחליטי לא לאכול ממחר, גם בזה יש הרבה יתרונות. גם אם תמות יש בזה יתרונות, בכל דבר יש יתרונות וחסרונות, בכל דבר. תמיד את יכולה למצוא את זה, ולכן זה הכי טוב, ולכן זה הכי רע. תמיד אפשר למצוא. עכשיו, אז קודם כל, את לא מחפשת יותר את המוחלט. עכשיו, אלא מה? שאת לא מצפה כאילו, את לא מצפה למצוא את המוחלט פה, בצורה מוגדרת. כי אין מוחלט בצורה מוגדרת, אין משמעות, אין דבר כזה, איזה מקום, איזה עבודה אני צריכה לעבוד, שאם אני אעבוד אני אהיה מאושרת. אין כזה. אין דבר כזה. את רוצה, את צריכה לא לרצות לעבוד בכלל. עכשיו, מהצד השני, את אומרת, אבל מה אני יכולה לעשות? אבל אני רוצה את המושלם, אני רוצה את המוחלט הזה. ואז אני מסביר לך מה אני מסביר. אני אומר, גם אם היא מקבלת את זה, היה לך חיסרון. גם אם הייתה תשובה, זה עדיין לא היה, עדיין זה היה משאיר שאלה. כאילו, אם אני רעב ואני אוכל, עדיין זה חיסרון. כי עדיין אתה רעב. כאילו, אם יש שאלה ותשובה, זה עדיין חיסרון. למרות ששוב, זה עדיין חיסרון. אבל יש את האופציה של אין שאלה. אני אומר לך, אם תחקרי את המציאות עד הסוף, את תגלי שמצד אמת אין שאלה. מה זאת אומרת אין שאלה? את תגיע למצב שזה לא יעניין אותך בכלל. יש, אין, משמעות, אין משמעות, עובדת, לא עובדת, בריא, חולה, לא מעניין בכלל. כאילו, הערה, חושך, סבל, זה לא כאילו, מה זה מעניין? כאילו, זהו, לא, כאילו, למה? כי את הכי חכמה או כי את הכי טיפשה, זה לא משנה, כי תגדירי ככה, תגדירי ככה. ואז יש לך פה את שני הרבדים. עכשיו, זה המוחלט. כאילו, כשאתה מגיע למוחלט, אז בעצם אתה מתמלא. כאילו, עכשיו, אם היית מבינה, סגור לך 100%. יש פה כוס, פה יש, פה, הנה, יש יד, אין יד, נכון? זה בטוח לך שיש ואין, יפה. ואם היית בטוחה שיש פה יד ופה אין יד, אבל פה זמנית, גם פה יש יד וגם פה יש יד, וגם פה אין יד וגם פה אין יד. ופה זמנית. זאת אומרת, גם בצד אחד יש ואין, וגם בצד שני אין הבדל בין יש להם. זאת אומרת, אולי בכלל המצב ככה, אולי ככה, אולי ככה. אם היית מבינה שזה ככה, שעל כל דבר, זאת אומרת, גם יש משמעות, גם זה יותר משמעותי מזה, וגם בזמנית זה לא משנה. אם היית מבינה את זה, אז את החיפוש של הדבר המוחלט, אז אין לו פתרון פה, אבל היית ממלאת אותו בזה שאת מבינה שלא צריך מוחלט. כי באופן מוחלט, כאילו אם את אומרת, אני רוצה משמעות מוחלטת, אז ברובריקה של המוחלט לא צריך משמעות בכלל, אין דבר כזה משמעות. אומרת, מהצד של אני רוצה מוחלט, אין דבר כזה משמעות, אין שום מוגדר, אין שום הגדרה. אבל מהצד של ההגדרה, אז את לא מצפה למוחלט. את מבינה מה אני אומר? את מבינה? לא הבנתי, מהצד של ההגדרה, את כבר לא מצפה למוחלט. אני אסביר עוד פעם. יש לנו דברים מוחלטים. את אומרת, אני רוצה את האושר המוחלט. אני רוצה שחרור מסבל בצורה מוחלטת. בסדר? מוחלטת. זאת אומרת, את רוצה מוחלטת? אוקיי, תבדקי, מה את יודעת בצורה מוחלטת? מה את יודעת בצורה מוחלטת? אז יש משהו שאת יודעת שהוא לא יכול לא להיות נכון? שהוא בטוח לא יכול? לא, אני לא יודעת שונה אופן מוחלט. עכשיו, את רוצה להיכנס למגרש של המוחלט, של המחויבים? כי את אומרת, אני רוצה משהו שיהיה מחויב. אני רוצה אושר מחויב. למצוא דבר שכשיהיה לי אותו, אני ארגיש שיהיה לי מחויב המציאות שאני אהיה מאושרת. משהו זה, שיהיה מחויב. בסדר? אני אומר לך, אוקיי, בסדר. בוא אני אלך למגרש של המחויבים. זה כמו בקוונטים עם האטום ותת אטום. יש לנו את העולם של האטומי, יש לנו את העולם של התת אטומי. אתה רוצה עכשיו להיות, אתה רוצה, אני אומר, אני רוצה את המחויב. אתה רוצה את המחויב? אוקיי, בוא תחשוב בשכל של מחויב. כן? אתה רוצה להיכנס, אתה אומר, אני רוצה לחוות את השלמות האלוהית, אני רוצה להיות אלוהים. בסדר, אוקיי. אתה רוצה להיות ברף הזה, תשתמש בשכל, בעוצמה אלוהית. מה זאת אומרת? לדוגמה, אל תגיד שום דבר שאתה לא בטוח בו. אל תנסה לחשוב. איך שכבר חשבת על זה, אתה לא בטוח בשום דבר, ואז אתה כבר לא רוצה להיות אלוהים. אז אתה כבר אלוהים. אם אתה לא רוצה להיות אלוהים, ואין מבחינתך אלוהים, אתה לא קיים, אתה לא יודע שום דבר, אז אתה כבר בשלמות, כאילו. כאילו, אם את הולכת לרובריקה של המוחלט, של הדברים המוחלטים, זה משחרר אותך מהכל. כאילו, זהו, נגמר, כאילו, זהו, נגמר. עכשיו. זאת אומרת, הבעיה תמיד קיימת במישור של הנפרדות. עכשיו, אם את לא במוחלט, אז את בעצם הולכת לדברים היחסיים. למה אני קורא לזה? המוגדרים, שיש גדר. זה לא מוחלט, זה לא אינסופי, זה מוגדר.
הוא לא קיים באופן מוחלט, הוא לא קיים בכל מקום, הוא קיים באופן מוגדר, באופן יחסי. פה הוא קיים, פה הוא לא קיים. עכשיו, כשאת במוגדרים, כשאת בלא מוחלטים, כשאת ביחסים, תמיד יהיה לך חיסרון. זאת החוקיות. זהו. מה הבנת? לא חסקן את זה עכשיו, אבל בסדר. בסדר, מה כמעט בכיוון? שמהצד של האחדות אין בעיה, ומהצד של הנפרדות תמיד תהיה בעיה. סגור סופי. עכשיו, איפה הבעיה מתחילה? שבן אדם אומר, אני רוצה ראשון מוחלט, אבל הוא לא מחפש את זה בצורה מוחלטת. זאת הבעיה. זאת בדיוק הבעיה. כאילו, אתה רוצה ראשון מוחלט? יש. אתה רוצה להשיג אותו? תחפש אותו בצורה מוחלטת. לא, אני לא, אין לי כוח, אז איך תשיג אותו? אתה לא חייב להשיג אותו, אתה יכול להגיד לא רוצה ראשון מוחלט, ואז זה גם סבבה. אתה אומר, לא, אני רוצה להיות מאושר בדבר מחויב. אוקיי, אתה רוצה להיות מאושר בצורה מחויבת? אל תגיד שום דבר שהוא לא נכון בצורה מחויבת. אז הוא גורם לך לשתוק, אז אתה כבר לא רוצה את האושר בצורה מחויבת, כי אתה לא יודע מה זה אושר. הבעיה היא שאתם בן אדם מערבב, הוא אומר, תראה, אני לא מתאים לפה העולם היחסי שלנו, לא מתאים לי שיש לי חסרונות, אני רוצה להשיג משהו מוחלט, אבל אין לי כוח לחפש אותו ברצינות. אז מה אתה מצפה? כאילו אתה רוצה, אין, כאילו אתה דופק את עצמך בעצם. אתה רוצה את המוחלט? חפש באופן מוחלט. הוא אומר, אין לי כוח לחפש באופן מוחלט, אל תצפה לקבל באופן מוחלט. ומה שאני מציע כל הזמן, מה הטיפ שלי אומר? כל דבר שקורה לך, תשאל, זה מחויב, זה אפשרי. זה מחויב, זה אפשרי. זה באמת ככה, רק נדמה לי שזה ככה. זה אובייקטיבי או סובייקטיבי, תעשה את זה. ואז זה מזכך לך את ההבנה שזה המוחלט וזה האפשרי. ואז אתה אומר, אני עכשיו בעולם של האפשרי, אני עכשיו בעולם של המוחלט. אתה כאילו מצליח לעשות את ההפרדה. כאילו כשאתה אוכל, אתה זוכר שזה אפשרי. ואתה כאילו תמיד חווה את זה מהפרספקטיבה של מוחלט, אפשרי, מוחלט, אפשרי, מוחלט, אפשרי. באופן מוחלט, אני לא יודע כלום, באופן אפשרי, אני יודע שאני קם ושמדבר איתך. זה הכל, ואז אתה חווה אחרת את העולם שלנו. כאילו אם אתה קולט את העניין, אז כשאתה אומר אני, נגיד בים אומר אני, מתכוון אני קיים וזהו. אבל אם אתה מבין את זה, כשאתה אומר אני, אז אתה קודם כל במוחלט, שאתה לא יודע שום דבר, אתה אפילו לא אומר אני. ואחר כך אתה אומר אני. קיים, עושה, רוצה... אז כל החוויה הזאת של הצמצום זה ממקום אחר. תמיד המוחלט מרגיע אותך ביחס לחיפוש בעולם. זאת אומרת, ואז כאילו את לא סובלת מזה שאת לא מוצאת, כי בסדר, לא ציפיתי למצוא. לא חיפשתי אפילו. מה הבנת? שכשאני בחוויה של המוחלט, אז אני לא סובלת מהסבל בעצם, כאילו... במוחלט את לא כלום. אני חווה את הסבל. לא רק שאת לא סובלת מהסבל, את גם לא נהנית מהאושר. המוחלט את כלום, אין הגדרה. זה כמו שהייתה מישהי שאמרה היום שזוגיות, אהבה זוגית, נכון? אמרה שאהבה זוגית זה זיוף, כי בן אדם צריך לאהוב את המציאות בלי תנאים. אבל זה לא נכון, גם לאהוב את המציאות בלי תנאים.